תגיד, מה השיטה של בית השיטה? שאלת מה השיטה? אז בואי נגלה לך, תלוי אם את רוצה, בחומץ או במלח. לוקחי את המלפפון ואז עושים הולף, חפה חדיע, גם את הזיתים טובלים ב... הבזו, כולו גורם. וזו השיטה, וזה הטעם של בית השיטה, בית השיטה. לך תדע מה השיטה של בית השיטה.